אתם יודעים מה ההבדל בין עסק רגיל לעסק שזוכרים? זה הכל שני מילים. סיפור טוב. אז בואו נדבר על איך לוקחים את הסיפור של העסק שלכם והופכים אותו למשהו שממש מדבר לאנשים. תחשבו רגע על הסיפור של אפל. הם לא מוכרים רק מכשירים, הם מוכרים דרך חיים, חדשנות ותחושת תקווה. גוגל הם לא סתם מנוע חיפוש, הם מסע אחר תשובות והשראה. כשאנחנו מדברים על הסיפור של העסק שלכם, זה לא צריך להיות רשימה של עיתונות. זה בדיוק כמו שאפל וגוגל הפכו את עצמם למותגים שהעולם זוכר. סטורי טלינג עסקי לא חייב להיות רשמי ומשעמם, צריכה להיות חוויה שהלקוחות מתחבר. מה שתופס את הקהל זה לא רק הכלים, אלא גם חוויה אנושית. לא, כן. שים דוגמה, דמיינו את עצמכם מציגים את הסיפור של העסק בצורה שמחברת. מה המותגים הגדולים שהזכרנו? ששמים את האדם במרכז הסיפור שלהם. אם התחברתם כאן למה ששמעתם, אני מזמין אתכם להצטרף למסע הזה. אולי קטן יהיה בול במקום. נפגש בסרטון הבא.